טוב, פגשנו פה אומנים ארמנים מחיפה. רנה פנויאן. עכשיו תספרו קצת בבקשה, קודם כל איפה יש לכם סטודיו? הסטודיו שלנו ממוקם בחיפה, בחולי 34, ורנה היא אומנית, ויש לה סטודיו לקרמיקה ארמנית, גם היא מעבירה סדנאות, תעשה זאת בעצמך. הסדנאות זה מאוד מעניין, מה עושים בסדנאות? זה די תרפיה, שאנשים באים וזה ממש תרפיה בשבילם, אז הם חוזרים ואיפה אתם נמצאים בחיפה? חיפה, חולי 34. הנה הטלפון. בדיוק שאלתי כמה זמן לוקח לייצר כזאת יצירה מהממת. תסתכלו איזה יופי זה. זה אלמנטים של המוטיבים ארמניים, כן. זה התהליך הראשוני. ציורי מפרון, ואחרי זה לתחום את זה במכחול שחור, ואחרי זה לשלב את הצבעים. ואחרי הצבעים מכניסים לגלזורה ולתנור. זה התוצאה. תודה רבה. אז אתם מוזמנים כולכם לחיפה, לסדנה, עשה זאת בעצמך. הנה, יש פה הכתובת, מספר טלפון, ותראו איזה דברים יפים, מהממים אתם יכולים לעשות. וזה לא רק הסדנה, זה גם תרפיה.